איך אפשר להתגבר על האכילה הרגשית בימים כאלו? תראו, כמות השאלות שקיבלתי על הנושא הזה בשבועיים האחרונים היא פשוט מטורפת, ואחת הסיבות המרכזיות לזה היא רמת הסטרס הגבוהה שכולנו חווים. תראו, כשהסטרס גבוה, רמות הקורטיזול פשוט טסות למעלה, ואז רמת הדופמין יורדת. מה הדבר הכי קל כדי להחזיר את הדופמין למעלה? אז כמובן זה שוקולד, מתוקים, פחמימות, אנחנו יודעים. זאת אומרת שבמקום רגע להתרכז במה לאכול, אני רוצה שדווקא נתרכז בשורש הבעיה, וזה הסטרס שלנו. ברגע שאנחנו נוכל בעצם לאזן אותו, יהיה לנו הרבה יותר קל מבחינת האכילה הרגשית. איך עושים את זה? כמה פעולות פרקטיות. 1. קודם כל תרגול של נשימות עמוקות או מדיטציה, כמה דקות ביום, וזה רצוי שנעשה את זה על הבוקר. 2. זה תמיכה חברתית, לדבר עם אדם קרוב שאתם מרגישים איתו בנוח, לפרוק מולו ולהוציא את כל האנרגיות הרעות שהצטברו אצלנו. 3. פעילות גופנית. הסטרס נגר אצלנו בגוף. בזמן הפעילות אנחנו יכולים בעצם לשחרר את ההגירה הזאת החוצה, ויותר מזה, הגוף יתחיל לשחרר אנדרופינים, שזה ממש כמו משככי כאבים טבעיים לגמרי שהמוח מייצר. ואם אתם ממש רוצים להוריד את רמות הסטרס, אז בבקשה, כמה שפחות לצפות בחדשות ובסרטונים, רק זה לבד ירגיע אתכם ברמות שאני לא יכול להסביר. תשתפו את הסרטון הזה עם כמה שיותר אנשים, ובואו נגן על הגוף והנפש שלנו.